אנחנו מתחילים היום משהו נפלא. אנחנו הולכים לטייל ברומא. לא ברומא של היום, אלא ברומא של לפני 2000 שנה. אנחנו הולכים לפגוש את רומא בכל מיני היבטים שלה. לכן קראתי לקורס הזה, לסדרה הזו, רומא בעיניו של שוחר תרבות ואומנות. והסדרה רומא, חילקתי אותה למעשה לשלושה חלקים. יש לנו שלושה מפגשים על רומא העתיקה. יש לנו שני מפגשים על רומא כבירת הנצרות. ועוד שלושה מפגשים על רומא בתקופה יותר מאוחרת, ברנסנס ובברוק, ונעסוק באומנויות שהיו ברומא מאותה תקופה. אנחנו מדברים על המשך האומנות של יוון העתיקה. ואנחנו נראה את כל המבנים שהרומאים המציאו, בנו, ושאנחנו יכולים לראות לפחות את השרידים שלהם. כשאנחנו שומעים על יצירות של אומנים, רפאל, ליאונרדו, איפה היו היצירות האלה לפני שהם הוצבו במוזיאונים? היות שרומא בכל תקופת ימי הביניים עד המאה ה-19 הייתה בירתה של מדינה גדולה בשם מדינת האפיפיור, אז נדבר כמובן גם על זה. נטייל בכל הפיאצות והמזרקות, כאן יודע שכולכם הייתם שם. אני מתחייב לגלות לכם כל מיני סודות על אותן פיאצות, אותן מזרקות שראיתם ואתם מכירים. מבטיח שיהיה מעניין. בואו, הצטרפו אליי לטיול ברומא.